ערב טוב חברים, צמנו לי רק ככה שאתם שומעים אותי ושהכל תקין, הכל עובד. שומעים הכל אותנו? תקין. שומעים, שומעים. שומעים. מעולה, יופי. אוקיי, אז קודם כל ערב טוב לכולם, שלום לכם רופאים ורופאות יקרים. שמי זוהר ממן, רואה חשבון, מנהל את תחום הרופאים העצמאיים ובעלי הקליניקות הפרטיות ב-BDO זיו אפט. עם ניסיון של כ-13 שנים במתן שירותי ייעוץ מס בתחום הרפואה, בעיקר בתחום מיסוי הפרט ומיסוי ישראלי, לרבות הכנת דוחות אישיים לרופאים שכירים ועצמאים, מנהלים בכירים בענף הרפואה, עריכת הצהרת הון, ייצוג מול רשויות המס, מיסוי חברות ארנק, חברות משפחתיות ומתן חוות דעת בסוגיות מס מורכבות. ככה נתתי באמת איתו קצר כדי שתבינו מי אני בתור המרצה שלכם היום בערב. חלק מהלקוחות שלנו בחטיבת הביקורת והמיסוי אתם בטח מכירים, כמו לדוגמה קופת חולים כללית, לאומית, מאוחדת, בית חולים איכילוב, רמב"ם, קפלן, בלינסון, שניידר, יוספטל, וולפסון, הלל יפה, והרשימה עוד טובה וארוכה. לכבוד הוא לי להרצות היום בפניכם במסגרת שיתוף הפעולה יוצא הדופן שיש לנו עם ההסתדרות הרפואית בישראל. יחד שמנו לעצמנו כמטרה לדאוג לכם, הרופאים עצמאים ובעלי הקליניקות הפרטיות, לערך משמעותי, אמיתי, שכולל גם מאמרים, גם הרצאות, גם וובינרים, מפגשים פרונטליים, דיונים וכתבות, עם כל התובנות, העדכונים והניתוחים המקצועיים מהארץ ומהעולם, על סוגיות מס עכשוויות בזירת הרופאים עצמאים ובעלי חברות רופא. לפני שאני מתחיל, אני רוצה להודות לגבי ז'ינו, מנהל הפיתוח העסקי בארי, לג'ניה דוחן, עוזרת מנהל פיתוח עסקי, ולמילה רחמים. בהרצאה של היום תקבלו 10 טיפים פרקטיים לחיסכון במס שהותאמו במיוחד לקהילת הרופאים והרופאות העצמאים בישראל. נדבר על תכנוני מס רלוונטיים בתחומי המיסוי, גם הישיר וגם העקיף, שמבחינתכם היישום והשילוב של אותם תובנות אצלכם בעסק יכול מבחינתי להיות כבר מחר בבוקר, להביא לחיסכון במס משמעותי ול-ROI, החזר על השקעה גבוה יותר בעסק שלכם. הרצאה היום תארך כשעה אחת ותחולק לשניים. בחלק הראשון אני אדבר במשך 45 דקות, אני אתן לכם טעימות קצרות מעולם המיסוי וההשקעות, בכדי שנוכל לחסות כמה שיותר חומר ולהספיק את כל 10 הטיפים שהכנתי עבורכם, ובחלק השני אני אשאיר לכם כרבע שעה, 15 דקות, לשאלות פתוחות בנושאים שמעניינים אתכם. ההרצאה היום היא אחת מתוך שתי הרצאות שנעביר לכם החודש, ותעסוק בעיקר בנושאים שקשורים יותר לצורת ההתאגדות הנפוצה ביותר, רופא שכיר שהוא גם עצמאי, או רופא שהוא עצמאי על מלא 100%, הנושאים שאני אדבר עליהם היום רלוונטיים לא רק לעצמאים, אלא גם לרופאים שהם בעלי שליטה, שמחזיקים בחברת רופא, גם בחברה בעם כמובן, בהתאם לכל מי שכותב לי בצ'אט. קדימון קצר, היום נעסוק לא בהכרח בסדר הזה, אבל כן בנושאים הבאים. הוצאות מוכרות לרופאים עצמאים, קיזוז הפסדים עסקיים שוטפים אל מול הכנסות שכר, פחת מואץ על ציוד רפואי, מיסוי הכנסות משכר דירה למגורים, השכרת קליניקה או עבודה מהבית, העסקת בן או בת זוג בעסק, כללי קיזוז הפסדי הון מרווחים בניירות ערך ולא רק, וגם חברת רופא, כיצד להימנע ממצב שבו תיחשבו לחברת ארנק. כאמור, הרצאה שנייה תתקיים כמובטח ב-31 לאוגוסט, יום רביעי בעוד שבועיים, זימון ישלח אליכם בהמשך. הנושאים שנדון בהם יהיו במעט שונים מרשימת הנושאים שהכנתי עבורכם היום, ובדגש על מיסוי חברת רופא, מיסוי משיכות בעלים, היתרונות בלהיות רופא בעל שליטה, משיכת רווחים מהחברה, בין אם במשכורת או דיבידנד, השקעה בנכסים מניבים מסגרת התאגדות כחברה, מינוף פיננסי ועוד. אתם מוזמנים לשלוח לי נושאים נוספים שתרצו שיתמקד בהם בהרצאה השנייה. בואו נתחיל. אוקיי, בואו נעבור לעמוד הראשון במצגת. אז ככה, פחת מואץ, אוקיי, מי שלא מכיר או יודע מה זה פחת, ואם זה פעם ראשונה שהוא שומע את המונח הזה, זה גם ייתן איזשהו בריף קצר. פחת מואץ זה הוצאה שאנחנו דורשים אותה באופן מדורג על פני אורח החיים השימושי של הציוד או הנכס. כלומר, בשונה מהוצאה שוטפת, שעיקר ההוצאה מוכרת 100%
במהלך שנת המס, פחת זה הוצאה שניתנת לכם בצורה מדורגת על פני ההוצאה או הרכישת הציוד שביצעתם במהלך השנה. בואו ניתן לכם דוגמה קצרה. בואו ניקח לדוגמה רכישת מכונת לייזר. אוקיי? נניח והציוד עולה 60 אלף שח, בהתאם כמובן למסגרת או לפירוט של ההוצאה כפי שמופיע במצגת, אז הפחת על רכישת ציוד מכונת לייזר הוא 20% לשנה. כלומר, הציוד הזה אמור לשמש אותנו במסגרת הפעילות העסקית שלנו על פני תקופה של 5 שנים. אם הציוד עלה 60 אלף שח, אנחנו נוכל לדרוש הוצאה לצורכי מס בספרים, בגין רכישת אותה מכונת לייזר, בסכום של 12 אלף שקלים, כלומר אנחנו מקבלים את ההוצאה במנות של 5 חלקים, אוקיי? כל שנה 12 אלף שקלים. אבל רכישת ציוד כמובן ההוצאה היא גם עונית וגם שוטפת. ההוצאה העונית כמובן זה הפחת, אבל מהי ההוצאה השוטפת? כל אותן הוצאות שמשמשות אותנו בהפעלה של אותה מכונת לייזר שרכשנו. וזה יכול להיות עלויות ישירות, כמו לדוגמה חשמל, מטפל, עלות של עובד שאחראי כמובן להפעיל את המכונה, וגם עלויות עקיפות, כמו לדוגמה ריבית או כל מיני הוצאות מימון שהשקענו בעסק על מנת כמובן לרכוש את אותה המכונה. אז כמו שפירטתי בדוגמה, הוצאה עונית בדוח רווח והפסד, עלות ההפעלה, חשמל ותחזוקה זה הוצאה שוטפת, וההוצאה העונית, שזה הפחת, היא תוכר כמובן על פני אורח החיים השימושי של הציוד. עכשיו, למה בחרתי להעלות את נושא הפחת? הרבה פעמים רופאים אומרים לי, קבלים איזושהי דעה, או בוא נגיד, עצה מוטעת, שבא ואומרת, שמע, הרי עצמאי ממוסה על הרווח, שזה הכנסות פחות הוצאות. אז בואו נגדיל רכישות לקראת סוף שנה, כדי שכמובן אותן רכישות יופחתו לנו מהרווח, בסדר? מהמס החייב. כלומר, אם אני לוקח לדוגמה עכשיו רופא, שהוא גם שכיר וגם עצמאי, יש לו הכנסה חודשית ממשכורת, נניח 50 אלף שח ברוטו, כבר נמצא במדרגת מס של 47%, בואו נקל, בואו נעלה את זה כלפי מעלה, נוסיף גם עוד מס יסף, 3%, כלומר הוא נמצא ב-50% מס. ההיגיון הבריא בא ואומר, בוא נקנה ציוד, בוא נגדיל, בוא נחדש את ציוד המחשוב, ציוד רפואי בקליניקה, כדי שכמובן נוסיף הוצאות נוספות לעסק, ובכך אולי נשחק את מרכיב המס, כי הקטנו את הרווח. אז קודם כל, טעות בידכם. למה אני אומר טעות בידכם? היות והפחת זה הוצאה שמתכבדת על פני כל השנה, כן, לתקופה של 12 חודשים, אם ביצעתם רכישות בתום שנת המס, נניח בדצמבר, אתם תיהנו מהפחתה של אותו ציוד רפואי על פני חודש אחד מתוך 12 חודשים. כלומר, אתם לא תקבלו הכרה בהוצאה של 12,000 ש"ח. אתם תקבלו רק הוצאה בחודש דצמבר לשנת המס הרלוונטית שבה רכשתם את הציוד, נניח 2022, תקבלו רק 1,000 שקל הוצאה. לכן ההגדלה של רכישת הציוד בסוף שנה לאו דווקא יבוא לידי ביטוי באותה שנת מס שאליה כיוונתם, אלא כמובן בשנה הבאה, בשנה לאחר מכן. על כן, חשוב מאוד, ועוד פעם אני אומר, בתקופה הזו, כן, אני לוקח בחשבון שהגשתם כרגע את הדיווחים עבור מאי, יוני כמובן, לכל אלה שמדווחים בצורה דו-חודשית או חד-חודשית, אבל יש לכם אפשרות כרגע, היות ועדיין הרכישות, אתם נמצאים בתוך חודש אוגוסט, יש לכם אפשרות ליהנות על פני תקופה של 4.5 חודשים, אם אתם מבצעים את הרכישה עכשיו, על הוצאת הפחת שיהיה לכם בגין רכישת הציוד, זה הרבה יותר טוב מאשר אם תעשו את הרכישה בסוף שנה ולא תקבלו הוצאות פחת גבוהות משמעותית מהרכישה עצמה, כי כמו שאמרתי לכם, זה על חודש אחד בלבד. בנוסף לטובת כל אותם רופאים עצמאים, שיש להם כבר תיק מנוהל, תיק קיים, והיום, או בתקופה הנוכחית, הם חותמים על דוחות המס של 21, אם לא ידעתם, הוא ענק לכם על ידי רשות המסים, על ידי המחוקק, פחת מואץ. מה הכוונה? פחת כפול על אותם רכישות שביצעתם בתקופה שבין הראשון לתשיעי 2020 ועד ה-30 ליוני 2021. כלומר, אם היום אתם חותמים על הדוחות של 21 לפני שאתם חותמים, והיו לכם רכישות בתוך שנת המס 21, תוודאו מול רואה החשבון שלכם, או יועץ המס, שאכן הוא מימש את ההטבה ודרש לכם
שיעור פחת כפול על כמובן אותו ציוד, בין אם זה ציוד מחשוב או ציוד רפואי אחר המשמש את העסק. אוקיי, בואו נעבור לשקף הבא. שאלה שאני נשאל המון, זוהר, השכרת קליניקה או עבודה מהבית? אנחנו לא רואים את השקף שלך. זוהר, לא רואים את השקפים שלך. לא רואים את השקף? רואים הכל. אוקיי, אז מי שלא רואה אולי ינסה להיכנס ולצאת שוב פעם או לעשות רענון, אבל מהפידבק שאני מקבל פה הדברים תקינים. טוב, בואו נמשיך. על השכרת קליניקה או לעבוד מהבית, מה באמת עדיף? אז בגדול חשוב שתבינו, לטובת אותם רופאים עצמאים שעובדים מהבית, כמובן ההוצאות המוכרות שלכם עבור הפעילות העסקית, זה כל ההוצאות השוטפות של דירת המגורים, בין אם מדובר פה בחשמל, ארנונה, מים, מיסי ועד, אינטרנט, טלפון קווי, שיפורים במושכר, כל מיני כמובן הוצאות שניתן לייחס לחלק הספציפי בבית שמשרת אתכם, בין אם כמשרד ובין אם כקליניקה, גם לטובת הרופאים שעובדים כמובן מהבית, בין אם זה להעניק שירותי אבחון או ייעוץ מרחוק, וגם אם המשרד משמש אותך כפינה שבה למעשה אתה סוקר ועובר על הממצאים הרפואיים, מסדר את היומן ומבצע פעולות שניתן לרתום ולקשור אותם באופן ישיר לפעילות העסקית שלך כרופא. הוצאות שכירות, חבר'ה, הוצאות שכירות בהגדרה, הוצאה על דירת מגורים, לא מוכרות כהוצאה מוכרת לצורכי מס, ואני אסביר לכם מדוע. עוד מעט יש גם שקף שמדבר על הכנסות מדמי שכירות, אבל נניח ואתם כיום סוחרים דירת מגורים. מי שמזכיר לכם את הדירת מגורים, יכול ונהנה מפטור מתשלומי מס על השכרת דירת מגורים עד סכום של 5,100 ש"ח בחודש. כלומר, אם הצד השני פטור מתשלום המס, גם אתם, אין באפשרותכם לדרוש את אותה הוצאה, כמובן, או בוא נגיד מרכיב, או חלק יחסי מאותו שכר דירה, כהוצאה אצלכם בעסק, היות והשימוש בדירה, בהתאם להסכם או לחוזה שנחתם ביניכם לבין בעל הנכס שמזכיר לכם אותו, זה שהשימוש בדירה הוא כדירת מגורים בלבד, ועל כן גם הוא נהנה מהפטור עד 5,000 ש"ח, 5,100 ש"ח בחודש. אוקיי? אם הוא מצד אחד לא משלם מס על הרווחים או על ההכנסות שנוצרו לו מהשכרת אותה דירה, כמובן שאתם לא יכולים לדרוש את זה כהוצאה בספרים. רצף המס אמור להישמר, זה ההיגיון המיסויי שעומד מאחורי זה. מאידך, אם אתם סוחרים דירה, ובצד השני ההכנסות נחשבות לו מעסק, נניח אותו אדם שמזכיר לכם את הדירה, יש לו בניין עם 20 יחידות דיור, אוקיי? והוא מפיק לכם חשבונית מס, בסיטואציה כזו, כל עוד יש לו אישור ניהול הספרים וניכוי מס במקור, ניתן לדרוש חלק ממרכיב ההוצאה על דמי השכירות, אבל רק במקרה הייחודי הספציפי הזה, מעבר לכך קיימת חובת ניכוי מס במקור של 35%. על כן אני אגדיל ואומר, ב-95% מהמקרים לא ניתן להכיר בהוצאות שכר דירה כהוצאות בעסק. אם אנחנו רוצים להעמיס או לדרוש חלק מהוצאות הדירה בעסק, כמובן ניתן להכיר בהתאם ליחס החדרים. כלומר, אם בדירה יש 4 חדרים וחדר אחד משמש אותי כהוצאה, אני יכול להכיר 1 מתוך 4, כלומר 25%, רבע מהוצאות הדירה, כהוצאות אצלי בתוך העסק. לעומת זאת, אם אתם סוחרים קליניקה, כמובן שההוצאה תוכר 100%, כולל השכירות וכל ההוצאות האחרות, בין אם זה שיפורים במושכר, תחזוקה שוטפת, מיסים עקיפים וישירים, וכל הוצאה אחרת שניתן לייחס למבנה המושכר. בואו נמשיך הלאה. אוקיי, הפקת תלוש משכורת לקרוב ובן משפחה. הרבה פעמים הרופאים שאני מלווה אותה במסגרת השוטפת, בהם אומרים לי, תשמע זוהר, אשתי לא עובדת, אבל היא עוזרת לי בעסק. האם יש לי אפשרות להפיק לה תלוש משכורת על התרומה, או בוא נגיד על העבודה שהיא מיישמת אצלי בתוך הקליניקה? אז בואו ברשותכם אני רוצה לחלק את התשובה
לשני מרכיבים, בין אם מדובר ברופא שעובד מהבית, מדירת המגורים שלו, לבין אם רופא שמזכיר קליניקה ועובד כמובן מתוכה. תנאי מקדים כמובן להכרה בהוצאה, שאכן יש פה הוצאה ממשית בייצור הכנסה. כלומר, אם אתה כרופא רוצה להעסיק את בת הזוג שלך, או הפוך, רופא רוצה להעסיק את בן הזוג שלה בעסק, חייבת להיות לכך התכנות עסקית. מה זה אומר? שאם אותו רופא, בוא ניקח לדוגמה, ורוצה להעסיק את אשתו כמנהלת קליניקה או כמזכירה אצלו בתוך הפעילות, הוא חייב, כן, לענות על השאלה, האם באמת היא ממלא תפקיד אמיתי, כלומר קיים הסכם התקשרות מלא וחוזה העסקה בינה לבין בעלה שהוא בעל הקליניקה, האם בהיעדר הגיוס או העסקתה הוא היה מגייס מזכירה או עובד אחר במקום, אוקיי? אני את שתי השאלות האלה, בואו נמשיך לשאלה הבאה. האם השכר שאתה משלם לבן או לבת הזוג שלך עומד בתנאי השוק? מה הכוונה? אם אתה מעסיק מזכירה שעובדת אצלך ב-50% משרה, מן הסתם השכר יהיה נניח 50% מהשכר הממוצע במשק, או שכר שלא יעלה נניח על 6,000 ש"ח. בסיטואציה הנוכחית, אם אתה מעסיק את בת הזוג שאתה לא יכול לשלם למשכורת של 40,000 ש"ח. אוקיי? זה חייב לעמוד בתנאי השוק. עכשיו יהיו כאלה שישאלו, רגע, מה היתרון המיסוי באמת בזה שאני כרגע מפיק תלוש שכר לבן או לבת הזוג שלי? אז קודם כל, אחד, יהיה לכם עוד הוצאה בעסק. בסדר? זאת אומרת, אם אתה עכשיו מפיק תלוש שכר לבת הזוג שלך, נניח שכר של 10,000 שקל בחודש, או 6,000 שקל אפילו בחודש, בואו כרגע לא נכוון גבוה, מדובר פה במשכורת ברוטו של 72, נניח 1,000 ש"ח בשנה. אז קודם כל, יש לך הוצאה. אותו רופא שיש לו כבר רווחים או הכנסות בשיעור של 500,000 ש"ח בשנה, נמצא כבר במדרגת מס של 50%. כלומר, 50% מההוצאה תוחזר לו חזרה. אוקיי? למה? כי זה מוכר בניכוי. תלוש משכורת, כולל הוצאות המסים, מוכרים לצורכי מס בעסק. עכשיו, הדבר, בוא נגיד, היותר אטרקטיבי או משכנע באמת רופאים להפיק תלוש משכורת לבת או בן הזוג שלהם, זה שמדובר פה במשיכת רווחים פטורים ממס. מה זה אומר? אם ניקח סיטואציה שבת הזוג לא עובדת, ויש לה גם נקודות זיכוי, אוקיי, על ילדים, אבל בואו נניח כרגע בעולם בלי נקודות זיכוי על ילדים, אישה עם 2.75 נקודות זיכוי על הכנסה ברוטו בחודש של 6,000 ש"ח, לא משלמת שקל אחד מס הכנסה. כלומר, אותו רופא שהוציא תלוש משכורת לבת הזוג שלו, למעשה נהנה פה פעמיים. מצד אחד, הבת הזוג תרוויח שכר של 72,000 ש"ח בשנה פטורים ממס, והוא מנגד מקבל גם הוצאה בספרים, הוצאת משכורת של 72,000 ש"ח, שמעניקה לו ניכוי במס בגובה של 50%. כלומר, החיסכון פה הוא מדהים. עכשיו, על מנת באמת שזה יתבצע, נכון, בתחילת השקף אמרתי לכם, בואו נבחין בשני מצבים, בין רופא שעובד מהבית לבין רופא שסוחר קליניקה. אם אתה עובד מהבית ועיקר העיסוק שלך הוא מהבית, אז אין בעיה. האישה גם עובדת איתך בתוך הקליניקה שמשמשת אותך בתוך הבית. אתה צריך כמובן להראות גם פה הסכם העסקה המפרט שבא ומדגיש מה השעות שהיא עובדת, מה תחומי פעילות שלה, תחומי אחריות, והכלל החשוב מכל שבאמת אתה משלם לה משכורת בתום חודש, כולל כל התנאים הסוציאליים, כאילו מדובר בעובד אחר. אם אתה סוחר קליניקה, אוקיי? יש לך מקום כמובן מחוץ לבית, ואשתך אתה מוציא לתלוש משכורת, אבל היא לא מגיעה אליך לקליניקה, אלא עובדת מהבית, עובדת מרחוק, מדובר פה בתאונת מס. למה? בהתאם לפקודת מס הכנסה, היא חייבת להיות נוכחת במקום העיסוק או במקום שבו מתנהל העסק, אוקיי? כלומר, על מנת שאותו הוצאה אכן תחשב כהוצאה אמיתית לצורכי מס ולא איזושהי הוצאה פיקטיבית או מלאכותית, אם תהיה ביקורת ניכויים בעסק, הם ירצו לראות, אוקיי, בוא תראה לי את מצבת העובדים בקליניקה, 1, 2, 3, כל אחד איפה הוא יושב, איפה הוא נמצא, בוא תראה לי עמדה, בוא תראה לי מחשב, בוא תראה לי שעון נוכחות, וסיטואציה באמת אמיתית שבה העובד אכן נמצא בעסק, ומשמש תפקיד משמעותי ואמיתי בתוך האופרציה של הבעל או של בת הזוג.
אוקיי, בואו נעבור לשקף הבא חברים, הוצאות רכב. הוצאות רכב מוכרות בעסק בשיעור של 45% לצורכי מס, מתוך אותן הוצאות 55% מתואם. כלומר, אם מדובר בהוצאות של ביטוחים, תחזוקה, תחזוקה, חנייה, אגרת רישוי, ביטוחים, מהסך הכולל של ההוצאות שנרשמו בעסק, מתוך ה-100%, 45% מוכר, 55% מתואם. כמובן, במסגרת חברה, השווי שצריכים לזקוף בתלוש משכורת על מנת שהוצאה תוכר 100% הוא 2.48%. במסגרת חברה לא ניתן ליהנות מההטבה הזאת שמוענקת לעצמאים כאשר 45% מהוצאות הרכב מוכרות. למה? כי זה בכפוף לסקיפת שווי, 2.48% ממחיר הרכב כחדש. לכן, לכל אותם עצמאים, כיום, כן? יש לכם כמובן אפשרות, אם עדיין לא הכנסתם מוצאות הרכב שלכם לתוך הפעילות העסקית, יש לכם אפשרות גם לתקן אחורה את הדוחות ולדרוש בניכוי את כל ההוצאות הנלוות האחרות. לגבי שווי הרכב, בין אם קניתם את הרכב או בין אם מדובר בעסקת ליסינג, בואו נבחין בין השניים. אם רכשתם את הרכב, אז הרכב יופחת על פני תקופה של כ-8 שנים, 15% משווי הרכב במהלך אורח החיים השימושי שלו, במהלך התקופה שביצעתם בו שימוש, ובין אם מדובר בליסינג תפעולי, שזה הפך להיות אחד מהדברים היותר אטרקטיביים ונפוצים היום בשוק, תוכלו כמובן לדרוש את החשבונית, אותו הדבר, על המרכיב של ההוצאה בגין ההשכרה, נקרא לזה, או הליסינג, יוכר לכם 45%, קנה לגבי ההוצאות השוטפות, בין אם זה ביטוחים, תחזוקה, וכל הוצאה אחרת ברמת הייחוס להוצאת הרכב. הרבה פעמים שואלים אותי זוהר, מה כדאי, ליסינג או רכישת רכב באופן פרטי? אז כאמור, התשובה אומנה יכול להיות שהיא תפתיע אתכם, אבל היא לא כל כך רלוונטית לעניין המיסוי, אלא יותר בעולם הנקרא לזה הנוחות והשימוש שאתם רוצים לעשות ברכב. ואני כבר אסביר. אתם יכולים לראות, כפי שפירטתי פה בלוח, במצגת, המחוקק, כן, מחייב כל בעל חברה, או גם עצמאי שרוצה להצמיד רכב לאחד מעובדיו, לזקוף לו שווי לפי מרכיב של 2.48% ממחיר הרכב כחדש, חברים. כלומר, אם יש לכם כרגע היום איזשהו טויוטה קורולה, או מזדה 3, או בואו נכוון קצת יותר גבוה, אתם רוצים לרכב, לנהוג על לקסוס או על מרצדס, ה-2.48% זה לא יהיה במגזרת מהמחיר של הרכב היום, השווי שלו היום, אלא מהיום שבו הוא עלה על הכביש. כלומר, גם אם אתם נוסעים על רכב בין 10 שנים, עדיין תשלמו שווי בהתאם למחיר של הרכב כאילו הוא חדש. ומכאן באמת מגיע הפופולריות או האטרקטיביות של כל אותם עסקאות ליסינג. כי אם מראש המחוקק ממסה אותי לפי מחיר הרכב כחדש, אז בואו נהנה מרכב חדש, וכל 3 שנים ניכנס לעסקת ליסינג נוספת. אז בסיטואציה הנוכחית, בין אם לקחת רכב חברה, רכב מליסינג תפעולי, מימוני, או לרכוש רכב, כך או כך קיימת הקבלה בין שני הצורות לעניין ההוצאות בפועל. יותר, השיקולים הם יותר מטעמי נוחות, תדמית, ולא משיקולי מיסוי. אוקיי. לכן, אם אתם כרגע נמצאים במחצית השנה כמובן, ויש לכם רצון לשדרג את הרכב, אז זה הזמן לעשות את זה. כמובן, אני מציע לכם תמיד לבדוק את רואי החשבון שלכם, גם שאתם מגישים את הדוח בסוף השנה, לא לחכות לשלוח לו את הרישיון רכב או את הביטוחים בסוף השנה, כי הרבה פעמים הדברים נשכחים, ובפועל לא קורים. תעשו את זה כבר עכשיו. צלמו לו העתק מהרישיון רכב שיש לכם, מתא הכפפות, תוציאו את זה, צלמו, תשלחו, ובאופן הזה תוכלו ליהנות כמובן מתשלומי מיסים מופחתים, כמו שאמרתי, רופא שנמצא במדרגת מס של 50%, קחו תמיד, החשיבה שלכם צריכה להיות 50% מתוך ההוצאה. אם אני משלם ביטוח רכב 5,000 שקל בחודש, בשנה, 2,500 כמובן יוחזרו אליכם לכיס. בואו נעבור על הוצאות ביגוד. לא, זה באמת נושא שעולה המון המון פעמים בקרב הרופאים. גם פה, כן, אין בדיוק שחור ולבן, חלק מהרופאים, אני יודע, משאלות שבאים, שמפנים אליי, אומרים לי, זוהר, תשמע, היועץ מס או רואה חשבון שלי לא מכיר לי בהוצאות ביגוד, האם באמת
ככה המצב בפרקטיקה, מה מקובל ואיך מתנהלים. אז קודם כל, הוצאות ביגוד, בואו נבחין בין שני מצבים. בין הוצאות ביגוד שלא ניתן להשתמש בהם לצורך פרטי, כמו לדוגמה חלוק רופא, חלוק אחיות, גלימה שחורה של עורך דין, כסדה, סרבל טייסים וכדומה, בסיטואציה כזו הוצאה תוכר 100%. אבל אם ניתן להשתמש בביגוד גם שלא לצורכי עבודה, כגון חליפה ייצוגית אצל עורכי דין, חולצת פולו עניבה, הוצאה תוכר בגובה של 85-80%, אוקיי? כלומר, וזה באמת, אני שם פה כרגע דגש, כל אותם רופאים, חלק מהרופאים שאני מייצג, הם גם מרצים, גם מגיעים לוועדות, הם ביום יום שלהם לא הולכים עם חליפה או מחויטת או עניבה, אלא באמת הם הולכים בקאז'ואל, חולצת טריקו וג'ינס, אבל לצורך העבודה שלהם, כן, הם מגיעים בצורה קצת, בוא נקרא לזה יותר ייצוגית או מכובדת ולבושים בהתאם, או בין אם אתה מרצה שעומד על במה, בסיטואציה הנוכחית אני חושב שזה מן הראוי ונכון לדרוש את אותן הוצאות ביגוד בניקוי בעסק, כשכמובן התאמין בא ואומר 80% מהוצאה מוכר לצורכי מס. כמובן חברים, הכל בכפוף למבחן המציאות, כל דבר שנוכל להוכיח ולהראות בדיונים מול מס הכנסה, ואכן כך הסיטואציה. כשאותו רופא כן מגיע לקבוצות דיון, מחקר, הרצאות בלבוש ייצוגי, בסיטואציה נוכחית יש מקום לטעון ולדרוש את ההוצאות בכיזוז. כמובן חייב להיות פרופורציה והלימה בין ייצור ההכנסה לבין ההוצאות בפועל, ולא להגזים עם אופן ההוצאות. אוקיי, בואו נמשיך לשקף הבא. שכר דירה למגורים, נגעתי בזה מקודם. בואו נסתכל על הדברים בראי המשקיע. כלומר, אם אתה היום רופא ויש לך, אתה רוצה באמת לייצר גם הכנסות פסיביות שמקורן בהכנסות על נדלן מניב. אז בסיטואציה הנוכחית, בין אם אני כרגע לאור באמת שוק הנדלן שתופס תאוצה, ואנחנו יכולים לראות באמת את המחירים הגבוהים ואת הביקוש הרב לדירות, בסיטואציה כזו, בין אם אתה משקיע בודד, יש לך דירת מגורים יחידה, או ריבוי של דירות מגורים, תכף אני אפרט אטרקטיביות של כל אחד לאחד מהמסלולים, אבל בוא נתחיל כמובן מהקל, ונעבור לדברים קצת יותר מורכבים. קודם כל, אתה צריך לדעת, יש מסלול פטור. המסלול הזה בא ואומר, עד 5,196 ש"ח לחודש, אם יש לך דירה בבעלותך שאתה מזכיר אותה, השכר דירה יהיה פטור עד 5,196 ש"ח, לחודש, אוקיי? בואו נעשה חישוב מהיר, כ-60,000 ש"ח בשנה פטורים ממס. במידה ויש לך כבר שתי דירות, או אפילו צברת יותר, יש לך נניח 5 דירות, אוקיי? בסיטואציה כזו, אוטומטית אתה תיכנס או למסלול השני או למסלול השלישי. רק לפני זה, אחד השיקולים המרכזיים, כמובן מבחירת צורת המיסוי, זה האם ניתן לדרוש גם קיזוז הוצאות בכל אחד ואחד מהמסלולים. במסלול הפטור כמובן לא ניתן לקזז הוצאות, בין אם מדובר בהוצאות השבחת נכס, תחזוקה, מיסוי וכדומה. כלומר, ההכנסה, הפטור שמוענק לך, זה על ההכנסה שאתה מפיק מאותה דירת מגורים יחידה בחודש אחד. כמובן שהפטור בראייה שנתית, כמו שאמרתי, אבל לוקחים כל חודש בחודשו, מה הכוונה? אם הפטור הוא 60,000 ש"ח בשנה, ויש לך נניח דירת יוקרה, שאתה מקבל עליה שכירות של 20,000 ש"ח בחודש, התחלת להשכיר אותה בסוף השנה, באוקטובר, אוקיי? בואו לצורך הדוגמה, נגיד בנובמבר. נובמבר 20,000 ש"ח, דצמבר 20,000 ש"ח. כלומר, יש לך הכנסות של 40,000 ש"ח משכירות בגין אותה דירת יוקרה. האם גם בסיטואציה הזו הכנסה תהיה פטורה? התשובה היא לא, אוקיי? למרות שהיא מתחת לתקרת הפטור השנתי של ה-60,000 ש"ח, היא עדיין בראייה חודשית מחשבים את הפטור, ואנחנו יכולים לבוא ולומר שהפטור, אוקיי, בסיטואציה הנוכחי, הוא 5,196 ש"ח לחודש, אם הרווחת 20,000 ש"ח, אתה לא יכול גם ליהנות משני מסלולים במקביל. זה לא אומר שההכנסה תהיה פטורה על 5,196, ועל היתרה, על הדלתא, נניח על ה-15,000 ש"ח הנותרים, אתה יכול לבחור בין 2 ל-3, אוקיי? אוטומטית אתה נזרק מהמסלול הראשון, כי כל שקל מעל הפטור מקטין גם את הפטור בשקל, ויש לך אפשרות לבחור בין המסלול השני או השלישי. אז בואו נתמקד כרגע בשני ובשלישי. המסלול השני בא ואומר 10% פיקס מלמעלה, כלומר מהכנסות ברוטו ללא אפשרות לקזז הוצאות. לרוב
כמו שאמרתי, בריבוי דירות, כשאתה מחזיק כבר שניים עד, בוא נניח, בין שניים לשבע דירות, המסלול הזה הוא ריאלי ונכון עבורך. במסלול כבר יותר מתקדם, בין אם מדובר בריבוי דירות, בוא נגיד, שמונה דירות וצפונה, או עשרה דירות, עשר דירות וצפונה, זה כבר אופרציה הרבה יותר מורכבת, אני מעריך שגם יש לך איזשהו מנהל תחזוקה, ויש פה גם הוצאות אחרות שנלוות לאופרציה, ואולי דווקא בסיטואציה הזו כדאי לך לקחת את המסלול השלישי, שהוא כבר ממסך את הפעילות על השכרה הדירות כפעילות עסקית בשיעורי מס שולים. קיימת הטבה בחוק שבאה ואומרת, גם אם ההכנסה תמוסה במס שולי, אוקיי? לטובת אותו רופא או כל אדם אחר מעל גיל 60 יוכל ליהנות ממדרגות המס הנמוכות, מאותם 10%, מדרגות המס בישראל לשיטת מיסוי פרוגרסיבי, זה מתחיל מ-10%, 14%, 20%, 31%, 35%, 47% ו-50%. אוקיי? אז אם אתה מעל גיל 60, יש לך כמובן הטבה, תוכל ליהנות ממדרגות המס הנמוכות, כל עוד כמובן אין לך גם הכנסה אחרת. אם אתה מתחת לגיל 60, ההכנסה תמוסה משיעור של מדרגת מס של 31% ומעלה. אוקיי? אז זה לעניין שכר דירה למגורים, אני אתמצאת את זה. המסלול הראשון, פטור עד 5,196 ש"ח, ללא אפשרות לקיזוז הוצאות. מסלול שני, 10% פיקס מלמעלה, גם כן, ללא קיזוז הוצאות. והמסלול השני, השלישי, שיעור מס שולי, ובמסלול הספציפי הזה כן ניתן לדרוש הוצאות ברכישת אותו נכס. הרבה פעמים רופאים קונים דירות, בין אם זה דירה עם הלוואה או משכנתה, למרות שהמסלול השלישי מחויב בתשלומי מס שולים גבוהים יותר מ-10%, עדיין בסיטואציות ובתכנוני מס אפשריים, במסלול השלישי, יכול להיות אם קנית הדירה במינוף, במימון, במשכנתה, הוצאות הריבית יחסו לחלוטין את ההכנסות, כולל הוצאות ההשבחה שהיו לך, ואתה יכול ליהנות באופן הזה, גם אם בחרת במסלול השלישי, בהכנסה פטורה ממס לחלוטין, היות וההוצאות שחקו את מרכיב הרווח. בואו נתקדם. אוקיי, קיזוז הפסדים, עסקיים שוטפים, דיווח נפרד או דיווח מאוחד. אוקיי, אז ככלל, רופא עצמאי שמגיש דוח בסוף שנה, קיימת איזושהי דעה רווחת שאוטומטית הדוחות שמוגשים זה בחישוב נפרד. חברים, בדיוק ההפך, אוקיי? הדיפולט זה חישוב מאוחד. אבל הרואה חשבון שלכם, כמו היועץ מס, מגיש לכם את הדוחות בחישוב נפרד, בין אם מדובר בהכנסה לבת או לבן הזוג שלכם, שחייבת במס. אבל בואו ניקח סיטואציה אחרת, אוקיי? שאתה עצמאי, או שאתה אפילו שכיר בעל הכנסות גבוהות שמחויב בהגשת דוח, ובן או בת הזוג שלכם, היה לו פעילות עסקית, וכתוצאה מהקורונה, או כתוצאה מההשקעה, לא רווחית, נוצרו לו הפסדים בפעילות העסקית שלו. בסיטואציה כזו, ניתן לדרוש ולבקש מהרואה חשבון שלכם או מי שמגיש לכם את הדוח, לבצע חישוב מאוחד. וזה אומר שההפסד של בן או של בת הזוג שלכם יושת על ההכנסות שלכם בפועל, כלומר יקטין לכם את ההכנסה החייבת לצורכי מס. עוד פעם אני הולך לדוגמה של אותו שכיר או עצמאי שכבר יש לו הכנסות מעל 400,000 שקל בשנה, והוא נמצא במדרגת מס של 35%, או אפילו בוא נניח 500,000 שקל, 47% וצפונה, ההפסדים ניתנים לקיזוז, יכולים להיות מופחתים מההכנסה החייבת שלכם, גם אם אתם שכירים, בעלי שליטה בחברת רופא, או בין אם אתם שכירים בכירים, או בין אם אתם עצמאים, אוקיי? ניתן לדרוש את ההפסד המקביל של בן או בת הזוג שלכם בחישוב מיוחד, בקיזוז מההכנסות שלכם. לצורך העניין, אם מדובר בהפסד של 200,000 ש"ח, קחו בחשבון 50% מס, כלומר יהיה לכם 100,000 שקל החזרי מיסים, אוקיי? בדוגמה הספציפית הזו. לכן חשוב מאוד לבצע בכל דוגמה אחרת את האופציה בין הדיווח הנפרד לדיווח המיוחד, ולראות מה מביא אתכם בסופו של דבר לתוצאות אופטימליות, במערך המיסים של העסק ובחישוב המס הסופי לשנת המס הרלוונטית. אוקיי, בואו נעבור לשקף הבא, קיזוז הפסדי הון מניירות ערך לשנת 2022. קודם כל, קיים הבדל בין שיעורי המס
רווחי הון המושתים על הכנסות פסיביות, בין אם מדובר ביחיד לבין אם מדובר בחברה, יחידים, מס רווח הון הוא 25%, חברות, מס רווח הון כמובן שווה למס חברות, והוא 23%. אוקיי? עכשיו, לגבי קיזוזי הפסדים, בואו נדבר כרגע על, על הפסד הון מול רווח הון. הפסד הון שוטף כמובן יכול להיות מקוזז, אם יש לכם כרגע תיק, נערות ערך, אתם משקיעים באופן פרטי דרך ברוקר, או באמצעות הבנק, סוף שנה אתם מקבלים טופס 867, אישור הניקוי, מס במקור, מניירות ערך, סחירים. כמובן בנספח ג' במסגרת הדוח השנתי שיוגש, ניתן לדרוש הפסדי הון מניירות ערך, כנגד כמובן רווחי הון אחרים, בין אם מכרתם מכונה בעסק שהניב עליכם רווח, או בין אפילו גם כנגד שבח מקרקעין. כלומר, אם אתה כרגע, מצד אחד יש לך תיק ניירות ערך, והתיק הזה לא היה מניב, זה תיק הפסדי. יש לך הפסדי הון מהפעילות העסקית. מאידך, יש לך דירה, שאתה רוצה כבר הרבה זמן למכור אותה, וחיכית לזמן הנכון או לעיתוי הנכון, חשוב שתדע שתוכל לקזז באותה שנת מס, את ההפסד הון מניירות ערך, גם כנגד שבח מקרקעין, חברים. יש פה חיסכון במס אדיר שיכול להגיע ל-25%, מהשבח, מהרווח. אוקיי, תכנון מס אפשרי, בסיטואציה נוספת, כן? אתם יכולים גם לקזז, אם יש לכם נכס או ציוד בקליניקה שמכרתם אותו בהפסד, ניתן לקזז גם הפסד הון מרכוש קבוע כנגד רווחי הון בשוק ההון, אוקיי? גם על רווחי הון בשקילת ניירות ערך, וכל רווח הון אחר בעסק. נקודה חשובה לציון, קודם כל אם יש לכם כמה תיקי השקעות במקביל וכמה בנקים נפרדים, בין אם זה בנק פועלים לאומי או מזרחי, חשוב שתבינו שהבנקים לא יודעים לדבר ביניהם. כלומר, אם תיק אחד הוא רווחי ותיק אחד הוא הפסדי, הבנקים לא יודעים לקזז, לקחת הפסד מבנק אחד ולשתול אותו ברווחים שנבעו לכם מבנק אחר. הם חייבים כמובן להעביר גם את ההפסדים שיש לכם מרווחי הון לרואה החשבון שלכם, כדי שהוא יוכל לבצע את הקיזוז בין אותם הפסדי הון אל מול רווחי הון, ובאופן הזה לדאוג לכם להחזרי מס שנוקו על אותם רווחים. לטובת אותם בעלי חברות רופא, כן? יבואו ויגידו לי, זוהר, אמרת שניתן לקזז רווחי הון, הפסדי הון שוטפים כנגד הכנסות מדיבידנד או הכנסות פסיביות אחרות, התשובה היא נכון, אבל לא הכנסות מדיבידנד שמקורן בחברה ובעלוכם כבעל שליטה. למה? כי חייב להיות אלימה בין שיעור המס המקוזז לבין שיעור המס המיטבי שאותו אתם משלמים על ההכנסה. ומה זה אומר במילים פשוטות? ההכנסה מדיבידנד כבעל מניות בחברה ממוסות ב-30% מס. אם יש לכם הכנסות מעל 650 אלף שקל בשנה, יתווסף לזה גם מס לעשירים בתוספת של עוד 3%, זה יכול להגיע ל-33%. אם יש לכם כרגע הפסד הון לקיזוז, אוקיי? כמו שאתם רואים, הפסד הון הוא 23%. אתם לא יכולים לבצע, אין פה הקבלה בין, בין שיעור המס על ההפסד לשיעור המס על ההכנסה. שיעור המס על ההפסד הוא 23% לעומת הכנסה שחייבת בשיעורי המס של 30% ומעלה. אין קורלציה בין השניים, ועל כן לא תוכלו לקזז ביניהם. מנגד, אם יש לכם הכנסות פסיביות אחרות, דיבידנד מניירות ערך בשיעור של 23%, או אפילו אתם מסכים באופן אישי 25%, כן תוכלו לבצע את הקיזוז המדובר. אוקיי? בואו נתקדם הלאה. מיסוי בעלי מניות מהותיים בחברת מעטים, חברות ארנק, סעיף 62א לפקודה, הגיע לחיינו באוקטובר 2017. בואו נדבר קצת על המעבר מעצמאי לחברה בעם, אוקיי? הרי אין הבדל בין שיעורי המס ליחידים, בין אם זה שכיר ועצמאי, אוקיי? לא קיים הבדל בין השניים. כלומר, אותו עובד עצמאי, שהוא גם שכיר או אפילו עצמאי על מלא, כן? בוא ניקח דוגמה קצת אחרת, בוא ניקח כרגע רופא שהוא גם עצמאי וגם שכיר, אותו רופא, דוגמה אמיתית, מרוויח 90 אלף שח בחודש כשכיר, אוקיי? והוא בא ואומר לי, שמע, זו יש לי עוד פעילות צידית, אני מרוויח עוד 100 אלף שקל בחודש מניתוחים או כל מיני פעולות שאני מבצע, והתאגדתי כעוסק מורשה. בסיטואציה הנוכחית, בוא ניקח לשם הדוגמה, מדובר פה בהכנסות בגובה של 1.2 מיליון בשנה על הפעילות שלו כעצמאי.
בסיטואציה הזו, כן, היות וההכנסות שלו כבר בשכיר, בתלוש משכורת ממוסות בגובה של 50% צפונה, אוטומטית כל שקל שהוא מרוויח כעצמאי גם כן ממוסה בשיעור של 50% צפונה. שם רגע את ביטוח לאומי בצד, כי ביטוח לאומי יש תקרת מיסוי עד 44,300 בחודש, במס הכנסה אין תקרה. כלומר, ככל שתרוויח יותר, כמובן, ככה תשלומי המס יגדלו בהתאם. אבל בסיטואציה הזו של אותו רופא, כן, יש יתרון מובהק להפוך אותו להיות כחברה. למה? כי מתוך 1,200,000 שהוא מרוויח בשנה, 600,000 שקל בלי לדבר זה מס הכנסה. כמובן, כרגע אני מתעלם מההוצאות שהוא יכול לדרוש, בניכוי מההכנסה החייבת, אבל גם אם מדובר פה כרגע על רווח של 1,000,000 שקל, כן? 1,200,000 הכנסות, נניח 200,000 שקל הוצאות, 1,000,000 שקל רווח, גם פה מדובר ב500,000 ש"ח הוצאות. בסיטואציה הזו, אוקיי, חובה ואף נכון לשקול מעבר לחברה. למה? כי שיעור, או בוא נגיד, צורת המיסוי בחברה, זה צורת מיסוי דו-שלבית. כלומר, 23% פיקס, שזה מס חברות, ועוד 30%, בין 30-33%, מס על הדיבידנד, אוקיי? מה שאתה מושך אליך הבית, אצלך פרטית. בשונה מעצמאי, ששם באמת מס הכנסה לא שואל אותי ולא מבקש רשות, הוא בא ואומר, הרווחת 1,000,000 שקל בשנה, אני ממסה אותך על כל 1,000,000 כצריכה פרטית. בחברה, אוקיי? כמו שאמרתי לכם, מיסוי דו שלבי, בעולם שלי כרואה חשבון, מס נדחה זה מס נחסך, ועל כן, מצד אחד נכון, אני אשלם 23% מס חברות על 1,000,000 שקל, כלומר 230,000 ש"ח אני אשלם מס, אבל מהיתרה, מאותם 770,000, כן, אני לא אצטרך עכשיו להיפרד מעוד 33% מס דיבידנד. כלומר, אני יכול להשאיר אותם בחברה, ואז לנצל אותם לצורך מינוף, השקעות, השקעה בתיק ניירות ערך, השקעה בנדל"ן מניב, בכל צורה אחרת. כלומר, אני חוסך את ההשלמה בין ה-23% ל-50% מס, שזה חיסכון אדיר, אוקיי? זה חיסכון של מאות אלפי שקלים בחודש, שאותם אני משאיר בחברה ומשקיע אותם, ובכדי, כמובן, במהלך השנים או התקופות, אני יכול למשוך אותם כדיבידנד, תוספת של 30% מס, כמו שאמרתי, או 30 או 33% על מה שאני מושך אליי הבית לצריכה פרטית. עכשיו, חברות ענק, יבואו כל הרופאים כרגע, עצמאים, ויגידו לי, וואלה, נהדר, בואו נהפוך להיות חברה. ואז באמת בחוקק, במסגרת חוק ההסדרים, תוספת לפקודת מס הכנסה, סעיף 62א, ובא ואומר, בואו חכה רגע רופא יקר, אם אתה רוצה להתאגד כחברה, כמובן יש תנאים. התנאים באים ואומרים שאם יש לך מעל, או יש לך לקוח אחד שהוא מהווה מעל 70%, אני אזיז את עצמי קצת לכאן שתוכלו לקרוא מה אומר לשון החוק, אם יש לכם הכנסה שהיא מעל 70% מסך ההכנסה הכוללת מלקוח בודד, אתם תחשבו חברת ענק. ואז בסיטואציה כזו משקיפים את ההכנסות לבעל החברה, כן, והוא ימוסה בשיעורי המס היחידים, כאילו מדובר בעצמאים, אוקיי? ואז כל המעבר לחברה לא באמת תקף. אתם לא תוכלו ליהנות מהמס נדחה של ה-30% חברים. על כן, יש תנאי מחייב שבא ואומר, אם אותו רופא עצמאי שעובד עם קופה אחת, הוא יכול כמובן להעסיק או לעבוד עם קופה נוספת, ואז להקטין את יחס ההכנסות שלו מקופה אחת ל-60% ול-60%, ואז לקופה השנייה 40%, ואז הוא יוצא מתחולת ה-70% מלקוח בודד. מעבר לזה, גם אם הוא מעסיק מעל 4 עובדים בקליניקה, אז אוטומטית הוא יוצא מתחולת חברת הענק, והוא יחשב גם חברה רגילה, ואז הוא יכול להמשיך לפעול גם כרופא, גם כשכיר וגם כרופא שמחזיק בחברה. כמובן, כל מקרה יש לדון לגופו, ולבחון את הדברים טרם ביצוע הפעולה והתאגדות כחברה. נושא די מורכב, אבל יש לזה פתרונות ויתרונות מאוד מאוד גבוהים עבורכם הרופאים, כאלה שרוצים לצבור הון, למנף את כוח הכסף, ולהרוויח כמה שיותר תשואה על הזמן המושקע במסגרת הפעילות שלכם. שואלים אותי פה בצ'אט אם יהיה זמן לשאלות, אז כן, אני אעבור במהירות על עוד נושא אחד, ולאחר מכן אני אשאיר לכם אפשרות כמובן לשאלות פתוחות, אני אשלח לכם גם את המצגת, שיהיה לכם בהמשך. אוקיי, בהמשך לדברים שאמרתי מקודם, השקף הזה מתחבר, מינוף פיננסי, גם בסיטואציה הזו, אוקיי? בין אם אתם רוצים כרגע לרכוש
דירת מגורים או נכס מסחרי אחר, איך כדאי לי לעשות את זה, האם במסגרת חברה או במסגרת עצמאי. אז גם פה הראיתי לכם באמת את היתרון בלהתאגד כחברה לעומת עצמאי או שכיר. אם כרגע אתם צריכים להשקיע מיליון שח נזיל ברכישת קליניקה, אוקיי? במסגרת יחיד, עצמאי או שכיר, המיליון שקלים האלה, אוקיי, נזילים, בדרך תצטרכו להיפרד ממיליון שקל מס הכנסה, היות ומדובר פה נניח בהכנסה שהיא כבר מעל חצי מיליון שקל בשנה כשכירים או כעצמאים, ואז אתם נמצאים במדרגת מס שולי של 50%. כלומר, כדי שיהיה לכם מיליון שקל נזיל בפיקדון או חשבון בנק או כל אפיק השקעה אחר, המיליון שקל האלה בעבר היו 2 מיליון, כלומר שילמתם על זה 50% מס. בחברה, על מנת להעמיד לרשותכם מיליון שח נזילים, אוקיי? אתם שילמתם עליהם מס בגובה של 298,000 שח, כלומר 23% מס חברות. חברים, תראו דוגמה, את ההבדל בין הדוגמה הראשונה לשנייה, בין יחיד לחברה. יש פה חיסכון מס של 701,000 שח, כלומר הכספים האלה במקום לשלם תשלומי מיסים, אוקיי? בתכנון מס חוקי ולגיטימי, ניתן לחסוך בתשלומי החובה בעסק, וכמובן לנצל את הכסף הזה לצורך מינוף, או אפילו לצורך השבחה של הפעילות העסקית שלכם. אוקיי, וזה הבונוס, זה באמת השקף האחרון, לטובת כל אותם בעלי חברות, כן, בעלי שליטה, יש פה איזשהו תכנון מס אופטימלי, אתם יכולים למשוך תלוש שכר עד גובה של 14,800, באופן הזה אתם נמצאים עדיין במדרגת מס של 20%, מתחת למס החברות של 23%, ובסוף שנה למשוך דיבידנד. באופן הזה חסכתם 18% ביטוח לאומי וסוציאליות, חברים, מדובר פה בחיסכון מס משמעותי, מעבר לכך גם התאגדות כחברה, בעל שליטה בחברה יכול להפריש לעצמו לפיצויים, וכמובן בתכנון מס כזה או אחר, כספי פיצויים פטורים עד 12,300 ש"ח בשנה. לעומת זאת עצמאי, כן, רופא עצמאי, אין לו אפשרות להפקיד לפיצויים, ועל כן היתרון כהתאגדות, בהתאגדות כחברה בסיטואציה הנוכחית, הוא מובהק. אוקיי, בוא אני אסגור כרגע את המצגת. סיימנו אותה פה, יש כרגע פירוט לגבי שיעורי המס ליחידים וגם לחברות. יש לכם שאלות, אז כמובן אתם מוזמנים כל אחד בתורו לפתוח את המיקרופון, לשאול שאלה או אפילו לרשום לי בצ'אט, ואני אשמח לענות לכם על כל דבר. אני יכול לשאול? אני יכול לשאול שאלה? אתה מדבר עם שמואל. אהלן שמואל, מה שלומך? ערב טוב. הכל בסדר, ערב טוב. רציתי לשאול אותך שאלה נתבקשת שאתה לדעתי לא נגעת בהרצאתך הזו. האם יש במדיניות הניסוי של הרופאים העצמאים, האם יש הבדל בין ניסוי רופא נגיד במרכז הארץ לבין ניסוי רופא נגיד בפריפריה במקומות כמו עיירות הפיתוח, כפרים בדואים בנגב למשל? יש נקודות זיכוי בגין יישובי ספר שכל אותם רופאים כמובן זכאים להם במסגרת הנקודות זיכוי הרגילות שמוצעות לרופאים. אם אתה שכיר אז אתה אמור לקבל את זה כבר בתלוש משכורת. לגבי הטבות מס אחרות ביישובי ספר או יישובים מרוחקים, אני לא קיים איזושהי הטבה נוספת, או לא קיימים הבדלים בין שיעורי המס, בין עצמאים, בין רופאים במרכז. יש שיקולים אחרים שניתן לקחת אותם בחשבון, כלומר, רופא שעובד נניח גם בבאר שבע, ועובד גם בתל אביב, יש לו קליניקה בתל אביב, יכול ליהנות פעמיים, יכול מצד אחד ליהנות גם מהוצאות על דירת המגורים, במידה ו... בחלק מהימים הוא עובד בבאר שבע ומקבל לקוחות אצלו, ובין אם בחלק מימות השבוע הוא נמצא במרכז. באופן הזה גם יכול ליהנות, כמו שאמרתי, גם מסחירות וגם מהוצאות על דירת המגורים, כמובן הכל בכפוף להתחנות העסקית ולמבחן ההכנסות. שואלים אותי פה בצ'אט, אני מקווה שאני אדי לך שמורים, שואלים אותי פה בצ'אט לגבי חברת הענק. אז נכון, יש עוד פרמטרים, כמובן חברת הענק נמדדת בתקופה של 30 חודש על פני 4 שנים, אוקיי? בסיטואציה הזו, כמובן, כמו שאמרתי, כל מקרה לגופו, אנחנו בוחנים ומתכננים ובודקים באמת מה האסטרטגיה
העסקית של אותו רופא, והאם בראיית צפונה אנחנו לא ניפול לתוך ההגדרה של חברת ארנק, כי צורת ההתאגדות של חברה בעם כמובן היא הרבה יותר מורכבת, האופרציה יותר גבוהה, וגם העלויות והתחזוקה השוטפת היא יותר כבדה, כמובן על פני צורת ההתאגדות כעצמאי. שאלות נוספות, חברים? יש לי שאלה, יש אפשרות, אני רואה הרצאה מוקלטת, לקבל לינק להרצאה הזאת, להקלטה? בוודאי, אני גם אעלה אותה ביוטיוב שלי, וגם נעביר אותה לארי כדי שיפיצו לכם אותם, וגם נשלח לכם אותם, אנחנו באופן יזום בווידאו, בלינק ובמייל. תודה רבה. בשמחה. עוד שאלות, חברים? אנחנו מתקרבים לסיום. זה ילך ביוטיוב. זוהר, שאלה, קודם כל תודה רבה, זה היה נורא מעניין, מאיזה סכום חודשי שווה לעבור להיות חברה בעם? יש לך הכנסות כשכיר? לא, אני עצמאי בלבד. אוקיי, אז תראה, הכלל אצבע בא ואומר מעל הכנסות, או בואו נדבר כרגע רווח, לא הכנסות ברוטו, כן? הרי עצמאי ממוסה על הרווח, הכנסות פחות הוצאות. הכלל בא ואומר שמעל רווח של כ-450 אלף שח בשנה, שווה לך כבר להתאגד כחברה, קיים פה באמת איזשהו חיסכון לטובת המיסוי הדו-שלבי. כמובן שיש שיקולים נוספים שאתה צריך לקחת אותם בחשבון, גם שיקולי תדמית וגם שיקולי, אם היה מדובר בחברה רגילה, זה היה פה שיקולי הרמת מסך ומסך ההתאגדות. נקודה חשובה, רופאים, כן, לא יכולים להסתתר או לעמוד מאחורי מסך ההתאגדות, היות ואתם עוסקים בפרקטיקה מקצועית, ועל כן מדובר פה בחברת רופא, כאשר יש לכם אחריות מקצועית, כלפי המטופלים שלכם, גם במסגרת התאגדות כחברה. עכשיו, אם הרווח שלך הוא מעל 450 אלף שקל בשנה, אני מציע לך לבחון את ההתנהלות העסקית שלך וגם המיסויית, כי בסיטואציה הזו, כפי שפירדתי במצגת, יש לך אפשרות למנף את הכסף ולהביא לחיסכון מס משמעותי על בסיס המס הנדחה ולהשקיע בנכסים מניבים, כולל כמובן יש גם מונחים והשפעות נוספות על ההתאגדות כבעל שליטה בחברה, בין אם זה פנסיה תקציבית לרופאים, ובין אם זה צבירת נכסים להמשך הדרך, עדיפות גבוהה לחברה בעם. כמובן צריך לשים לב שאתה לא נופל לתחולת הגדרת חברת ארנק, תחת המבחנים הקיימים בחוק. אם אתה צריך כמובן להתייעץ, נשמח להשיב לך על שאלות וקצת לעבור על הדוחות כדי לתת תשובה קצת יותר מדויקת ורלוונטית אליך. אפשר עוד שאלה? כן. אם לדוגמה, אני לא יודע איך זה עובד עם חוק ההסדרים, אבל כרגע לצורך העניין אפשר לפתוח חברה שעובדים עם כמה קופות חולים, ואז אנחנו מתחמקים מהנושא הזה של חברות ארנק. השאלה היא, אם יוצאת חקיקה שעוד חוק הסדרים שמגביל את זה כמו שהגבילו את זה ב-2017, אז יש איזשהו יתרון בלפתוח את זה עכשיו, כדי, אם זה בעצם מגן עלינו בחקיקה עתידית, אם אנחנו עושים את הפתיחה עכשיו, או שזה לא, ברגע נגיד שומרים, לא יודע, רופאים מוחרגים מזה בעוד, לא יודע, ב-2023, רופאים לא יכולים לפתוח חברה בעם. אז בוא אני אספר לך משהו. קודם כל, המגבלה של חברת ארנק היא לאו דווקא כלפי רופאים, כן? היא גם לגבי עורכי דין ורואי חשבון, אוקיי? זה לאו דווקא כלפי רופאים. לגבי העתיד... לא, אני מבין, אני אומר, אם בעצם זה משריין, בזה שאני עכשיו נגיד בעל חברה, זה משריין אותי, לא יודע, שינויים בחוק עתידיים שיכולים לצוץ. לא, זה לא משריין אותך, היו הרבה שכירים, כן, אני מדבר איתך לפני 2017, לפני שהחוק חוקק, שכירים או מנכלים בחברות שהיה קל להם יותר נוח להתנהל במסגרת חברה בבעלותם על ידי הפקת חשבונית מס לחברה שלהם נתנו שירות, כשלמעשה התקיימו שם יחסי עובד מעביד ועדיין הם הפיקו חשבונית מס כמובן כדי ליהנות מהמיסוי הדו-שלבי, ואז באמת בא החוק, עצר את כל ההתנהלות הקודמת, ובא וישר קו אמר, מפה צפונה, מ-2017 לעתיד, כל אותם, בוא נגיד, בעלי מקצועות חופשיים, מנכ"לים, נושאי משרה בכירים, יתאגדו, ימוסו בשיעורי המס היחיד, החלים על יחיד ושכיר, ולא במסגרת חברה. כמובן שאתה יודע, בעולם המיסוי הדברים הם לאו דווקא שחור או לבן, כי יש גם פסיקה ויש גם הרבה חוות דעת ומקדמיות, וגם עדכוני פסיקה
הלכות מס כאלה ואחרות, שיכולות להכתיב דרך פעולה מסוימת. עכשיו, תלך לדוגמה, הגיע אליי רופא עד לא מזמן, שבא ואומר לי, זוהר, גם אני בסיטואציה הנוכחית, אני רוצה לפתוח חברה, אבל יש לי 100%, כן, הכנסה מחברה מסוימת, מקופה מסוימת. מס הכנסה אוטומטית, כן, לפי המבחן הכמותי, בא ואומר, מדובר פה בחברת הענק, למה? כמו שאמרנו, 70% הכנסה מעל הכוח בודד, אבל בסיטואציה הנוכחית, כמובן בכפוף למתן חוות דעת, פרי-רולינג כזה או אחר, ניתן לבוא לטעון ולומר, שלמרות שאותו רופא מקבל, נניח, הכנסה מקופת חולים אחת, השקפנו, ניתן להשקיף באמת את המטופלים שלו, את אותם לקוחות שמגיעים אליו בשוטף, ולראות בהם, לראות בהם כלקוחות, ולא לעקוב אחרי החשבונית שהוא מוציא, מתוך הבנה וידיעה שמדובר פה ברופא בעל שם בינלאומי, כותב מחקרים, ואנשים מחפשים את הספציאליטה שלו, ומגיעים אליו מכל קצוות הארץ. ואז למרות שהוא מוציא חשבונית אחת בחודש, ניתן לבוא ולהגיד שהלקוחות הגיעו אליו באופן ישיר. ואז בסיטואציה הזו, למרות שיש לו לקוח בודד אחד, תיאורטית הוא מוציא חשבונית רק לקופה, אבל בפועל אנשים מגיעים אליו ספציפי ולא באופן שרירותי או רנדומלי. ואז במקרה הזה, כן, רשות המסים ראתה בו והכירה בו כחברה, ולא כחברת ענק. אז לכן אני אומר, כמובן כל דבר ניתן לנמק, להסביר ולפתוח דיון מול מס הכנסה. מה יהיה בעתיד? אומרים, די הצהרה בשעתה, אני לא יודע להגיד לך, אבל על פניו כרגע הדברים נראים לי די קבועים, ואני לא צופה איזשהו שינוי בטווח הנראה לעין. תודה רבה. בשמחה. אני יכולה לשאול בהמשך לשאלה הקודמת, באותה שאלה, אבל אני גם שכירה וגם עצמאית. כן. האם כדאי לי לפתוח חברה, מאיזה סכום, מה? תראה, אם את נניח את שכירה, כן, וההכנסה החודשית שלך, בוא נניח היא באזור 40,000 ש"ח, אוקיי, תלוש משכורת 40,000 ש"ח ברוטו, את נמצאת כבר במדרגת מס של 35%. בוא נניח אפילו מעבר לזה, ההכנסה שלך היא 50,000 ש"ח, אז את כבר נמצאת ב-47% מס. עכשיו, הרבה פעמים כשהרופאים מגיעים אליי ואומרים לי, זוהר, בוא נפתח חברה, או אני רוצה כרגע להתאגד כעצמאי, אני בא ואני אומר לו, אתה הולך להפסיד כסף. למה אתה הולך להפסיד כסף? כי היות ואתה נמצא כבר ב-47% מס, כל שקל שתרוויח או תרוויחי כעצמאית, ימוסה גם כן ב-47% מס צפונה. כלומר, כדאי ליהנות משיעורי המס המטיבים שקיימים בחברה, לפתוח חברה, כן? ואת ההכנסות החשבוניות להוציא במסגרת התאגדות כחברת רופא, כי שם שיעור המס הוא 23%, אוקיי? ואת יכולה לחיות מספיק טוב ויפה מהתלוש משכורת שלך. אלא אם כן תרצי כמובן למשוך עודפים בצורה של דיבידנד בסוף שנה, ואתם עושים רק על המרכיב שהולך לצריכה פרטית. בשונה מעצמאי, שאם מרווח נניח עוד 300 או 400 אלף שקל בסוף שנה, אתם עושים על כל הסכום. אין לך אפשרות כמובן לבוא ולהגיד, למס הכנסה חברים, הרווחתי 400 אלף ש"ח, אני רוצה להשקיע אותם בעסק, אני רוצה עכשיו לקחת קליניקה יותר גדול, אני אמנם הרווחתי 400,000 ש"ח, אבל מיד בראשון לינואר הכסף הזה הולך להיות מושקע חזרה בתוך הקליניקה. אל תמסו אותי. מס הכנסה, אם עושה אותך באופן מלא. בחברה, כמו שאמרתי, את יכולה למנף את הכוח של הכסף, ולחסוך את המרכיב של ההשלמה ל-50% מס, על ידי השקעה ועל ידי השארת הכסף בתוך החברה. כמובן כל מקרה לגופו, כל הכוח שמגיע אלינו, אנחנו עושים תחשיב מס אופטימלי, מעלים כל מיני סימולציות, ובהתאם נוכל באמת בריאה לעתיד, בתוכנית עבודה לשנתיים, שלוש צפונה, ניתן באמת לראות מה החיסכון האופטימלי מהמס שנובע, בהתאם לצורת ההתאגדות שמיטיבה איתך. אוקיי, שאלות נוספות חברים? אוקיי, בואו נבחר פה עוד שאלה אחת מהצ'אט, ובכך נסכם את הוובינר היום. אוקיי. שאלו אותי פה, רופא שמקבל בקליניקה פרטית יומיים בשבוע יכול לפתוח חברה, חברים, גם אם הוא עובד יום אחד בשבוע יכול לפתוח חברה, אין עם זה בעיה, הרי בסופו של דבר זה פונקציה של כמה אתה מרוויח ולא כמה שעות אתה עובד. דירה להשקעה, זאת לא תאונת מס בגלל המע"מ, דירה להשקעה, אכן חברים, נכנסים פה לרזולוציות קצת יותר גבוהות,
דירה להשקעה, בין אם אתם עושים את זה במסגרת חברה, כן? אז לא ניתן לדרוש, אם אתם רוכשים דירה מאדם פרטי, לא ניתן כמובן לקזז את המע"מ ברכישה, ותצטרכו גם להוציא חשבונית עצמית. מצד שני, במחירה של הדירה, אתם תמוסו רק על השבח, כלומר על הרווח הון, על ההפרש שנובע בין מחיר המחירה לבין העלות של הדירה בקנייה שלה. אוקיי, לגבי שאלה האחרונה, לגבי זוג רופאים, החישוב לחברה מתייחס לסכום הכולל לשניהם או לכל אחד בנפרד? קודם כל, חברה זה 23% מס חברות, זה לא משנה בכמה משכורות או תלושי שכר מדובר. כמובן, אם מדובר פה בזוג רופאים, אז כל אחד מהם יכול למשוך רווחים מהחברה, בין אם בתלוש משכורת ובין אם דיבידנד בסוף שנה. מגבלה אחת שקיימת כמובן לעניין ההתאגדות כרופאים, רופא שעוסק בפרקטיקה לא יכול להעסיק, לא יכול לרשום כבעל מניות, כמחזיק מניות בחברה, אדם שאינו עוסק בתחום הרפואה. אוקיי? אלא אם כן, עיקר העיסוק של החברה זה לא בתחום הרפואה, ואז אתה יכול כמובן לפתוח חברה אחרת. למה? כמו שאמרתי, יש פה את האחריות המקצועית שלכם, בשונה מחברה רגילה אחרת שהיא בלתי מוגבלת. זה הכל היום חברים, אני הייתי זוהר ממן, רואה חשבון, מנהל יחידת הרופאים עצמאים ובעלי הקליניקות הפרטיות ב-BDO. כמובן שיש עוד תכנים רבים שהעליתי לגבי רופאים עצמאים ובעלי חברות, יש לכם פה על המסך את המקומות שבהם אתם יכולים למצוא אותי, בין אם זה ביוטיוב, בין אם זה באינסטגרם, פייסבוק, לינקדין, טיק טוק, וואטסאפ, תרגישו בנוח לפנות אליי בכל שאלה ועניין, אני עומד פה לרשותכם, חשוב לנו מאוד לספק לכם את הערך ואת התובנות המקצועיות, וללמוד אתכם במהלך התקופה. תודה, נהניתי מאוד. גם אנחנו, תודה. ערב טוב שיהיה לכם. ערב טוב, תודה רבה. ביי ביי.